עכשיו לכנסת, חבר הכנסת שמחה רוטמן שם ממתין לנו. שלום שמחה. שלום וברכה. אז אנחנו אחרי תקופה של מבצע, שלפחות מבחינת הזווית הראייה שלי היה מאוד מוצלח מהבחינה הזאת, מן הסתם לקראת מצעד הדגלים שיהיה, אני מאמין שיעבור בשקט ובשמחה רבה, בעזרת השם, אבל בוא... נהיה שם גם. מן הסתם. אבל בוא נחזור רגע, ברשותך, לנושא המרכזי הבא אחריו. זאת אומרת, חוץ מכל מה שקורה עכשיו וכל הוויכוחים, כל הדברים מסביב קרן הארנונה, עוד כל הדברים האלה, אבל הרפורמה. כי אתה מיוצריה, או מי שהוביל, או מי שהתחיל בכלל את התוכנית הראשונית בכל העניין הזה, עוד הכרנו את זה עוד כאן באולפנים, עוד לפני שנכנסת לעובי הקורה, אבל בסופו של דבר הצגת תוכנית שרוב עם ישראל רוצה בה. מה אנחנו הולכים לראות בימים הקרובים? מה נקבל ממנה? אז תראה, זה כמובן בסופו של דבר ההחלטה לעצור, כמו שאתה יודע, בזמנו הייתה החלטה שלא לא חשבתי שהיא טובה. אנחנו ימים יגידו. אתה יודע, לא הרבה פעמים אנשים אומרים, הלוואי, הלוואי שטעיתי. הלוואי שנגלה שמהמסע ומתן, בין אם בבית הנשיא או מאפיקים אחרים שמתנהל, באים גורמים באחראים באופוזיציה ואומרים, בוא נעביר חלק מהרפורמה בהסכמה. וואלה, אתה יודע מה? זה יהיה מצוין, כי יותר טוב להעביר רפורמה בהסכמה. הציבור רוצה את זה, גם הציבור שרוצה רפורמה, רובו מעדיף רפורמה בהסכמה, וזה בסדר גמור. אתה יודע מה? גם אני. אבל השאלה היא כמובן, האם זה יכול לקרות, וכמובן באיזה מחיר. נכון לעכשיו נראה, ואתה יודע שמה שהתרחש עכשיו ביממה האחרונה, סביב עניין מועד הבחירות בוועדה של הוועדה לבחירת שופטים, מראה שבצד של האופוזיציה אין שום רצון להגיע להסכמה. להפך, יש רצון לייצר פיצוץ. יצאה הודעה מאוד מאוד חריגה, אפילו מבית הנשיא, שבא ואומר, אני ביקשתי מהקואליציה כמחווה של רצון טוב לא לדחות את המועד של הבחירות. אני, תכף אפשר לדון גם על זה, של הבחירות לנציגי הכנסת לוועדה לבחירת שופטים. הם נאותו, ופתאום בא זאב אלקין ועושה על זה, עושה על זה פיצוץ, עושה על זה אירוע, מכריז על זה ניצחונות, הפסדים, מה שמראה שוב. בוא נגיד, חבר הכנסת רוטמן, בוא נגיד, יערה זרד מהאולפן, ניצחון ראשון בקרב על הוועדה למינוי שופטים, אומר זאב אלקין, על זה יתרעם אז אני אומר, הסיטואציה הזאת זה מאוד מאוד מראה, כי מי שמחפים אנחנו, הרי הקואליציה, שוב, לטוב ולמוטב, החליטה שהיא לא רוצה את תמונת הניצחון הזאת של להעביר את החוק על הפה והחמתה של האופוזיציה לפני היציאה לפגרה. החלטה נכונה, החלטה לא נכונה, הדעתי אמרתי, אני לא חשבתי שזו החלטה נכונה. אבל אם עכשיו כל ניסיון להגיע לפשרה או להסכמה נוצרת אצל האופוזיציה איזושהי תחושה שבגלל זה לא להגיע להסכמות, לפוצץ את האירועים, לפוצץ את המסעים ומתנים, זה רק מראה שמדובר בעוד תירוץ לטובת הפלת הממשלה. מי שייתן לזה קנייה וקו קנייה בנושא הרפורמה המשפטית, עלול להיות קו קנייה בנושאים אחרים, עלול להיות קו קנייה בנושא קרן להוזלת מחירי הדיור, קו קנייה בנוגע למאבק על יוקר המחיה, קו קנייה בנושא של, בכל הנושאים של הממשלה. חבר הכנסת רוטמן, מה הדדליין שלך? אני חושב שהדדליין קיים במציאות, הוא לא דדליין שלי. אז א', אנחנו עכשיו יודעים אם אכן לא תידחה ההצבעה על הוועדה לבחירת שופטים, יש סוג של דדליין. האם הקואליציה תבחר שני נציגי קואליציה, תבחר נציגי קואליציה אופוזיציה, היום הודיע מזכיר הממשלה שאם בעצם לא יגיעו להסכמות ויצרו פיצוץ, אז מי שיבחר לוועדה לבחירת שופטים יהיו שני נציגי הקואליציה. אני ודאי חושב שזה לא מצב טוב, אני חושב שעדיף שנגיע להסכמות, ואני חייב לומר, בגרסה שאני הבאתי לכנסת, מצבה של האופוזיציה הוא אפילו טוב יותר מאשר סיטואציה שאין לנציגים בוועדה לבחירת שופטים, מה שמאפשר החוק היום, בהצעה שאני הבאתי מוועדת החוקה. רגע, אתה אומר שאם אין הסכמות בבית הנשיא... לא אני אומר, אמר את זה מזכיר הממשלה. לא, אבל אתה אומר שמבחינתך, אם אין הסכמות בבית הנשיא וועדת שופטים, כמו שהיא נראית היום, שכן יהיה נציג אופוזיציה כמו הנוהג... לא, זה לא מה שאני אומר. אני אומר שמה שאמר מזכיר הממשלה, שאם לא יגיעו להסכמות, אז יבחרו שני נציגי קואליציה, אני לא חושב שזו מציאות נכונה שנגיע אליה. אני מעדיף שנשנה את הרכב הוועדה לבחירת שופטים, ויהיה בה נציגי אופוזיציה, כפי שהצעתי. אני רוצה... בהגדרה, כי אני חושב שגיוון כזה הוא יותר נכון. אבל זה סוג של דדליין, הדדליין הזה הוא 15 ביוני. זאת אומרת, אם ב-15 ביוני לא יהיו הסכמות, הכנסת תצטרך לבחור נציגים,
חודשים, ומי יודע מה יהיה שם. אז זה אירוע אחד שהוא מייצר דדליין במציאות, אם נרצה ואם לא נרצה. יש כמובן את הדדליין שדובר עליו קודם לכן, שזה סיום הדיונים על התקציב. וחוץ מזה, נראה שכרגע באופוזיציה דוהרים לפיצוץ המסע ומתן עוד קודם לכן. אני מבין ממך, חבר הכנסת רוטמן, שאתה נותן לנו פה תאריך שהוא... סיפרת לנו כאן את הסקופ של התוכנית שלנו, 15, נכון? 15 ביולי. לא סיפרתי את הסקופ, זו המציאות. לא, בסדר, אבל טוב לדעת שיש תאריך, כי עכשיו אמרנו דדליין בלי תאריכים. לא, אני אומר, עכשיו אני אגיד לך מה אני מקווה. אני חושב שאם מגיעים להסכמות נכונות, אז אולי זה לא טוב, וכן היה עדיף להגיע בהסכמה לאיזושהי דחייה. משום מה באופוזיציה, שוב, לא רוצים, מייצרים פיצוצים במסע ומתן, לדעתי בכוונה, כי הם כן, לא באמת לא רוצים להגיע להסכמה. זה לא הפתיע אותך, אני רוצה לשאול אותך. ואני אמרתי את זה לכל אורך השבועות האחרונים, זה מאוד מצער. ראינו אותה, ראינו חבר הכנסת רוטמן את הסקר האחרון, שמחזיר מנדטים לימין, אני קורא לזה בכוונה ימין עכשיו, אני לא מחלק ליכוד לא ליכוד, כי המשוואה כאן היא גוש ימין, גוש שמאל. עד כמה שסקרים נכונים או לא, אבל אנחנו רואים תנועה חזרה בגלל ענייני הביטחון. זאת אומרת, לא העניין של הרפורמה. זה נותן לכם אולי יותר גב להבין שאפשר להביא רפורמה, וזה בכלל לא קשור, כל הבריחה הזאת לא הייתה קשורה לזה? אני חושב, אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב שגם מה שראינו היא כירידה, חלק גדול מהירידה זה מה שפרשו אותו גם מומחים גדולים ממני בקריאת סקרים. שאתם לא מעבירים את הרפורמה. בדיוק, שהרבה מאוד, ואני שומע את זה כמובן כל הזמן, מתומכים של מפלג, של, גם של המפלגה שלי, גם ממפלגת הליכוד, ממפלגות אחרות, שבאים ואומרים, אם אתם לא תעבירו את הרפורמה, אין לנו בשביל מה לצאת להצביע. בהמשך, שמענו את זה גם בהפגנה, שמענו את זה גם בשיחות אחרות, גם אנשים שמתבטאים כך, ולכן אני כן חושב שחייבים להביא רפורמה. מה בדיוק? כמה מתוך זה בהסכמה? כמה באופוזיציה יבינו שהדרישה הזאת היא אגב דרישה של גם הבוחרים שלהם שרוצים רפורמה בהסכמה? כמה מהם יגלו את האחריות כלפי מדינת ישראל? כמה הם יצרו פיצוץ? ומה הקואליציה תעשה בנושא פיצוץ? הדברים האלו מונחים לפתחו כמובן של ראש הממשלה, מונחים לפתחם של ראשי קואליציה. דבר אחד אני יכול להגיד לך, בשנייה שהקואליציה תחליט שמקדמים את הרפורמה בצורתה המלאה או באופן חלקי, כולם יודעים איפה חדר ועדת חוקה ואיפה זה יקרה, ואני מגויס את הדבר הזה מההתחלה ועד הסוף. חבר הכנסת רוטמן, אולי אחרי שראינו את הרפורמה בביטחון, שהביאה קצת חזרה מנדטים, נראה את הרפורמה בעניין המשפטי, תחזיר את המפה. אני בהחלט חושב שהגיבוש של הקואליציה סביב הנושא, גם הנושא הביטחוני, אבל גם הנושא של הרפורמה המשפטית, הוא מאוד מאוד חשוב. אני חושב שהיום יותר ויותר גורמים בקואליציה שלפני זה קצת ישבו על הגדר, הם אמרו, למה אתם לא נותנים צ'אנס להידברות, למה אתם מתעקשים לא לעצור וכדומה. הם ראו שנעשתה עצירה, שוב, בניגוד לעמדתנו, אבל נעשתה עצירה. רואים כיצד האופוזיציה מתנהלת בבית הנשיא ומחוץ לבית הנשיא, רואים כיצד המחאה ממשיכה בלי שום קשר לרפורמה המשפטית, שמדובר במחאה לא נגד הרפורמה המשפטית, אלא מחאה נגד עצם קיומה של הממשלה, ומבינים שוב ושוב שאם יש אחריות ובגרות, גם בקרב אותם גורמים בקואליציה שהתנגדו להעביר את זה כפי שזה עבר קודם לכן, ובוודאי גם בקרב אנשי האופוזיציה שמבינים מה הציבור שלהם דורש, תהיה לנו רפורמה בהסכמה רחבה, וכך צריך להיות. חבר הכנסת שמחה רוטמן, הציונות הדתית, אני מאוד מודה לך על הדברים, תודה רבה. תודה רבה.